היי, שלום לכולם וברוכים הבאים. אני מגדל חצילים בגינה, אז יש לי ככה בקיץ תנובה יפה של חצילים, ולקחתי שני חצילים, עשיתי עם קיסם חורים ואפיתי אותם בתנור עד ריכוך. חורים זה בשביל להוציא את העדים, אחרת הם מתפוצצים. לאחר שהם התרככו עשיתי חריץ באמצע, סיננתי אותם מנוזלים, הנחתי אותם ככה להתקרר במסננת במשך שעתיים, ולאחר מכן הוצאתי את הבשר שלהם, אתם יכולים לראות אותו פה. כעת אני קוצץ אותו כמה דק שאני יכול. אפשר לעשות את זה כמובן עם יותר חצילים. נשאר הקליפה קצת. הכינו לכם קערה מהחצילים לאחר החיתוך. הלכו לקערה. מי שרוצה מרקם פחות גס יכול להכניס אותם למעבד מזון לאיזה חצי דקה. בהחלט אפשרי. אוקיי, החצילים בקערה, אני מוסיף להם כעת חצי כפית מלח, כפית סוכר, קצת פחות, כמה שאתם אוהבים, שלוש כפות חומץ, שתי שיני שום מגוררות, וכף פטרוזיליה קצוצה. נערבב את הכל יחד. אפשר לעשות את זה גם עם כוסברה למי שאוהב, וכמובן להגדיל כמויות. אם אתם רואים עוד גושים של חציל, אפשר למוח אותם עם הכף. מי שרוצה יכול להוסיף פה גם פלפלים קצוצים או מלפפונים חמוצים, גם כן קצוצים דק. אני אסתפק הפעם ברמה הזאת. אפשר לטעום, לראות אם אתם רוצים להוסיף דבר מה. נראה. וואו, טעמי זה מצוין. מרגישים חזק את הקצוץ של החומץ, ומצד שני את המליחות והמתיקות. פשוט משחק נפלא. שימו את זה בקופסה, שימרו במקרר, תחסלו את זה עם חלה ובכל דרך אחרת, לא מחזיק הרבה בזמן מעמד. תודה רבה לכם על צפייה, המתכון יהיה בתחתית הסרטון, ואתם מוזמנים כמובן להירשם לערוץ שלי שקדי הום קוקינג. אלפי מתכונים מחכים לכם בערוץ רק למענכם. תודה רבה ולהשתמע, ביי ביי.